מה שלומך, אחות? אני שואלת. איפה את, אחות? האם את בסדר? מי יכול לענות לנו על השאלה הזאת? ואיפה אתם? הממשלה שלנו. אתם איתנו? אתם שלנו? אזרחים ישראלים הופקרו בשבעה באוקטובר, והופקרו פעם שנייה בשבי. האם תוכלו לתקן? אתם הרסתם ואנחנו נתקן? אנחנו, העם היפה והאכפתי, שנרתם להציל את המדינה האהובה שלנו. עשינו כל כך הרבה דברים יפים, איש למען רעהו. אבל איפה אתם? אתם איתנו? אתם שלנו? וחיילים שלנו האמיצים, הגיבורים ששומרים עלינו, עד מתי הם יהיו שם? יש לכם תוכנית עבורם? למה בעצם אין לכם תוכנית? אתם איתנו? אתם שלנו? החטופים והחטופות שלנו, תחזירו לנו אותם. כבר עכשיו מאוחר מדי. אם אתם לא איתנו, תנו לנו לבחור מחדש. כדי שאנחנו, אנחנו נבחר את המנהיגים הראויים לנו. מנהיגים הראויים לנרצחים, לנטבחים, לנופים, ללוחמים, ללוחמות בחזית בבית. ובעיקר לחטופות ולחטופים, כי אין להם זמן. פשוט אין להם זמן. תבורכו שאתם עומדים כאן ודואגים כל כך יפה וטוב למדינה המדהימה שלנו.